ב-25 במרץ, לאחר סדרת פגישות בין ביידן לבכירים באיחוד האירופי, הוא התחייב כי עד סוף 2022, ארצות הברית תספק לאיחוד עוד 50 מיליארד מטר מורכב של גז נוזלי, במטרה לצמצם את התלות בכל ייבוא גז ובכלל דלקים מרוסיה. מדובר בניסיון לבטל את ההגמוניה האנרגטית הרוסית, כשביידן הצהיר לא רק על רצון להפחית את ייבוא הגז של האיחוד מרוסיה, אלא להפחית את השימוש שלו בגז בכלל. מה שיכול להצביע על הגברת השימוש באנרגיה גרעינית. שמי הוא רמי מערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את משמעות הצהרתו של ביידן. בתחילת מרץ 2022, נציבות האיחוד האירופי פרסמה כי היא מתכננת להפחית את יבוא הגז הרוסי בשני שליש עד סוף השנה הזאת, מה שמחייב אותה למעשה להפחית את היבוא ולמצוא מקורות חלופיים עד אוקטובר טרם תחילת החורף. מדובר בתוכנית שאפתנית, שהצלחתה יכולה לשנות את מאזן הכוחות באירופה. ביידן הצהיר כי עד סוף השנה ארצות הברית מתחייבת לספק לאיחוד 50 מיליארד מטר מעוקב גז לעומת אספקת 22 מיליארד ב-2021. בכך ארצות הברית תוכל לסייע לאיחוד לחתוך בשליש את יבוא הגז מרוסיה ולנצל את עליית המחירים כדי להאיץ את מהפכת הפצלים שלה ובניית טרמינלים מצפון אמריקה למען הנזלה לפני כל יצוא. למרות שהאיחוד מייבא קרוב למחצית מהפכם שלו מרוסיה וקצת מעל לרבע מהנפט שלו, זמן קצר אחרי הצהרת ביידן, שר הכלכלה הגרמני הצהיר כי עד הקיץ גרמניה תפחית בחצי את יבוא הנפט מרוסיה עד סוף השנה תיאבא רק 30% מהגז הנוכחי שהיא מייבאת ממנה ועד הסתיו להפסיק את יבוא הפחם ממנה בכלל. בתור הכלכלה הרביעית בגודלה בעולם ומדינה תעשייתית מובילה, גרמניה היא צרכנית פחם גדולה, מה שאומר שללא יבוא מרוסיה היא ושאר מדינות האיחוד חייבות להשתמש במקורות אחרים. הגברת הפקת הפחם בשטח של האיחוד היא אפשרית, אבל היא כרוכה בסיכונים סביבתיים והגברה ניכרת בזיהום האוויר והיא תהיה סתירה לתוכנית של האיחוד, ה-Green New Deal, להפסיק עד אמצע המאה הזאת כל פליטת גזי חממה. מעבר לכך, היא תהיה בעיה פוליטית לא פשוטה בכלל עבור המדינאים של האיחוד, כשאזרחי אותן מדינות לא יתמכו בהגברת פליטת הפחמן הדו-חמצני בערים שלהם, מה שאומר שפשוט הגברת תפוקת הפחם בשטח האיחוד, כמו בפולין, גרמניה, צרפת, או החברה לשעבר בריטניה, הוא פחות סביר. בהצהרתו, ביידן קרא למצב הזה הזדמנות להאצת תהליכי פיתוח אנרגיה ירוקה ללא פירוט של אותה האצה. בשנים האחרונות הייתה התקדמות בייצור חשמל על בסיס טכנולוגיות ירוקות. מקצת מעל ל-20% מכל ייצור החשמל באיחוד בשנת 2010 ל-38% היום, כשאוסטריה היא המדינה המובילה בכך וגרמניה הגיעה למצב שקרוב למחצית החשמל שלה מיוצר בין אם על ידי רוח סולאר אנרגיה ביותרמית וחשוב לציין כי האחוזים האלו כוללים אנרגיה הידראולית כלומר שימוש בסכרים על מנת לייצר חשמל גם ארצות הברית עברה התקדמות משמעותית מ-13% אנרגיה ירוקה ב-2009 ל-20% ב-2020 תוך הפחתת השימוש בפחם הזינוק הגדול ביותר היה הירידה בעלויות של פריסת לוחות סולאריים והיכולת לאחסן חשמל במהלך חודש מרץ נציבות האיחוד האירופי פרסמה את התוכנית שלה, ומנגד, סוכנות האנרגיה הבינלאומית פרסמה גם כן תוכנית שתסייע לאיחוד לעמוד במטרה שלו. בתוכנית של הסוכנות מדובר על ביטול חוזים קיימים ואי חתימה על חוזי אנרגיה עם חברות רוסיות ולייבא 30 מיליארד מטר מעוקב גז השנה הזאת ממקורות אחרים, כמו למשל מקטר, בניית מחסנים לאחסון נפט וגז לשעות חירום, הגברת השימוש באנרגיה ירוקה והפניית תקציבים למחקר ופיתוח בתחום ועוד השנה להגביר את ייצור החשמל באמצעותו כך שתוכל לוותר על עוד 6 מיליארד מטר מעוקב של גז זאת לצד סעיפים של ייעול השימוש כמו התקנת שעונים חכמים למזגנים ודודי שמש ושינוי ההרגלים של אזרחים בשימוש בחשמל עד כה ישנו דמיון רב בין שתי התוכניות אבל סעיף 5 בתוכנית של סוכנות האנרגיה הבינלאומית בניגוד לתוכנית של האיחוד כולל גם אנרגיה גרעינית תוך ביטול סגירת קורים קיימים והגברת התפוקה בקורים היום כך שבטווח המיידי ייחסכו עוד 13 מיליארד מטר מוקף של גז עד סוף השנה הזאת. האיחוד האירופי הוא יבואן האנרגיה הגדול בעולם עם עלות של 350 מיליארד דולר בשנה ליבוא נפט, גז, פחם וכדומה. אבל אנרגיה גרעינית אחראית ל-25% מייצור החשמל של המדינות המרכיבות אותו צרפת היא המדינה המובילה בעולם בייצור חשמל על בסיס גרעין, אבל שאר מדינות האיחוד, כמו גרמניה, היו כבר שנים רבות בתהליך של סגירת קורים גרעיניים, או בדרך לסגירת קורים כאלו, בגלל סיבות בטיחותיות, כלומר חשש מקרינה רדיואקטיבית וכדומה, ומנגד, סיבות כלכליות של העדפת טכנולוגיות ירוקות. סך הכל יש כ-450 קורים גרעיניים ב-31 מדינות בעולם, ועשירית, מכל יצור החשמל העולמי מבוסס על גרעין. בארצות הברית הנתון הוא כ-20 אחוזים. אולם בניגוד למדינות כמו רוסיה, סין, הודו, טורקיה ואחרות, שנמצאות בתהליך של פיתוח או בניית קורים חדשים, בארצות הברית לא נבנה קור נוסף מאז 1996. בשנות וה-60 העולם המתועש היה במאורץ של בניית קורים כדי לייצר מספיק חשמל למען האיור והתיעוש. בין 1956 ל-1968 נבנו 78 קורים ב-14 מדינות בעולם. בין 1976 ועד שנת 2006, שנת השיא העולמית עד כה בייצור חשמל על בסיס גרעין, הוא גדל סך הכל פי ארבע. אולם משנות ה-70 הייתה ירידה בהאדה הציבורית כלפיו, עד כדי תמיכה ציבורית בהפסקת בניית קורים וסגירתם מחשש לקרינה. האסון בצ'רנוביל ב-1986 ובפוקושימה ב-2011 הגבירו את התהליך הזה. למעשה כמות הכורים בעולם מאז שנות ה-80 נותרה זהה אבל למרות החשש ממנו מדובר במקור אנרגיה הכי פחות מזהם מכל הדלקים הקיימים מחקר אחד מציין כי השימוש בגרעין בין 1971 ל-2009 שמר על חייהם של 1.84 מיליון בני אדם בזכות הפחתת זיהום האוויר והיום בצרפת לדוגמה על כל קילו ייצור חשמל ישנה פליטת 32 גרם של פחמן דו-חמצני לעומת 318 גרם בגרמניה בשביל אותה כמות חשמל. ההבדל הוא הישענות רבה יותר על אנרגיה גרעינית וירוקה בצרפת מאשר על פחם וגז בגרמניה. למרות הסיכון לקרינה או תאונה גרעינית, עד כה בעשורים האחרונים גרעין הוכיח את עצמו כמציל יותר חיי אדם מבחינת איזיום האוויר שלו. אבל זו רק בעיה אחת, והבעיה היותר גדולה היא עלויות גבוהות ומשך בניית קור. משך הזמן הממוצע לבניית קור גרעיני הוא לכל הפחות 6 שנים ויכול להימשך עשור ואפילו 17 שנים עם עיכובי בנייה ואילו משך בניית הזמן של תחנת כוח מבוססת גז היא בממוצע שנתיים. העלות של תחנת כוח מבוססת גז היא בין מיליארד ל-2 מיליארד דולר ואילו של קור 6 מיליארד דולר ויותר. עבור משקיעים או בנקים או ממשלות שרוצים לגייס את ההון הנדרש צריך לקחת בחשבון גם את העיכובים בבנייה, מצב פוליטי והריביות הגבוהות על שנים של בנייה, מה שהופך בטווח המיידי את תחנות הגז למשתלמות בהרבה, דבר שמקשה על יזמי גרעין לבנות את הכורים האלו, אבל בטווח הרחוק, בזכות העלות הנמוכה של אורניום לעומת גז לייצור אותה כמות חשמל, כור גרעיני הופך להיות משתלם יותר החל מהשנה ה-16 שלו, לעומת תחנת גז שתהליך בנייתה החל בדיוק בזמן בניית הכור. עבור פוליטיקאים שאמורים להיבחר כל ארבע שנים ועבור משקיעים שירצו לראות רווח בתוך שנים בודדות מיזמי גרעין הם אפשרות פחות מועדפת אבל זמני חירום דורשים אמצעי חירום והתוכנית של סוכנות האנרגיה הבינלאומית שקרובה לעמדה האמריקאית יכולה להצביע על כוונות כלשהן של ממשל ביידן להאיץ בניית כורים שכבר עכשיו תחת בנייה או להגביר את התפוקה בכורים קיימים ואולי אפילו להפנות תקציבים למחקר ופיתוח של אנרגיה גרעינית תוך בניית כורים בסדר גודל קטן ובינוני לצד הפניית תקציבים והאצת היעילות של טכנולוגיות ירוקות. בכל אופן, מדובר בתוכניות שאפתניות ביותר שהצלחתן יכולה לשנות את מאזן הכוחות האירופי. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על משמעות הצהרתו של ביידן. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.